שלום לכולם, אני כאן אורלב גיימינג. היום אנחנו הולכים לעשות קאפ ג'רוב טיים טו רבו. היום אנחנו עושים את הפרק השלישי של הפיירט שיפ. בדרך כלל עשינו כבר את פרק 1 וגם את פרק 2. זה דרך הזו. שלום. מה זה? זה צצה, בונס אקספלו אופו אינק פקט. אוקיי, בואו נראה, 3, 2, 1. יפה, מאוד בדיוק יצא לי בין הכלל. דווקא אחלה הפצצות האלה. אוקיי, אז קודם זה. אוקיי, עכשיו תור זה. כן, זה דווקא אני מאוד טוב בזה. אוקיי, אז מה זה צריך להיות? אוקיי. וואו! טוב. לא! איך אני יכול לעשות את זה? מה זה? אולי אפשר לנסות בזה? לא. אולי אני כבר הבנתי. אולי צריך להוריד את המסור בגלל שאסור שהסוכריה תפרק. זה הכוונה, חברים. אוקיי, אנחנו ממשיכים. אז בקיצור, מה צריך לעשות בסוכריות? בואו נראה. מה אני אעשה בשלי כזה? לא חשוב. העיקר שהצלחתי בזה. כן, כי מה צריך את השלג הזה? מה צריך להיות? אוקיי. לא אכפת לי. אוקיי, וואי וואי. איך אני יכול לעשות את זה? אני חושב אני צריך לעשות. לא חשוב, אולי העיקר שאני צריך לנסות. רגע. לא. אוקיי. אני חושב שזה לא דווקא מיוחד. אוקיי. 3, 2, 1. לא! רציתי להשיג את הכוכב השלישי! טוב, ננסה שוב. 3, 2, 1, לופ! אוקיי, אז עכשיו הבנתי מה אני צריך לעשות. אוקיי, אני חושב שזה מה אני מבין. רגע, אולי אני צריך להשיג את השלג. אוקיי. אני קצת טוב בקאפ דרופ, אבל במקרה לזה... בואו ננסה. אופס! לא שמתי לב. אני חושב שהבנתי ברגע זה. אוקיי, אז בקיצור... זה. אוקיי, מה זה צריך לעשות? אוקיי, קלטתי בעצם. אוקיי, מה אני צריך לעשות עכשיו? זה קצת יהיה קשה. בואו להמליח שאפשר.
זה דווקא קל. אוקיי. מה זה? איך אני יכול לעשות דבר כזה? טוב. שאלה קשה. אני לא צריך להעביר אותו למעלה. אם לא, אני צריך להעביר אותו למעלה. או! לא, לא! אופסי דייזי. אוקיי, אז אולי אפשר להעביר אותו למטה. מה אני אעשה בסוכה? הרגיעה הזו. אוי ובוי. מצטער אומנם, זה לא יכול. ניסיתי כל דבר וזה לא הולך לי. הגעלה לי רעיון. זהו. הוא עשיתי לעלות! אוקיי, אולי לא שמתי לב. אוקיי, אני חושב שהבנתי. אוקיי, נראה לי זה הבנתי מה אני צריך לעשות. אוקיי, זה אני מבין דווקא הרבה יותר טוב. אופס. איך אני אעשה את זה? קודם מפה. אוקיי. מה אני צריך לעשות? זהו שרציתי לתכנן, אבל זה לא אופן מצליח לי. אוי, לא. באמצעות איך אני לא יכול להגיע לשם. יופי, הרבה יותר טוב. לא סתם, אוקיי. אוקיי, זה לא נחשב. אוקיי, אני מפשיט. אלעד. אוקיי. זה דווקא יותר קל האמת. מה זה? אוי, בואי בואי. זה עכשיו הולך לקרות משהו דבר כזה. זה דווקא קל. ביי אומנום. להתראות פיראט. אוקיי, אז הזמן הזה שעברנו את זה, זה פחות דווקא קל. כי לא, אני לא חושב שזה...
לא פשוט לא קל, זה פשוט קצת פחות בבסיסיות, אז קיצר, אני לא ממליץ לי לנסות בזה, אבל שלבים יותר קלים זה רק האביר, האומנום והאומן, ועכשיו אני עשינו את הפיראט, וזה היה פחות קצת קשה. אוקיי, אז יאללה, אנחנו עוברים הלאה. היי, השגנו פה אינקרין אינקפיט. חבר'ה, סיימנו את השלב של הפיראט, עכשיו אנחנו עוברים לשלב של פרעו. אוקיי, זה פרעו. אתם עברנו את כל זה, ושלב הכי קל. גם פה וגם פה. אז טוב חברים, אז תודה שצפיתם בסרטון באורלב גיימינג. אל תשכחו, תגיבו בלייק, תגיבו בסאבינס, אני אשמח מאוד שתרשמו חברים יקרים, ואני ממש נבין אם תתכם לעשות סרטון על קו ירוק טרבור, ויאללה חברים, נתראה אחר כך, ביי.